אז ג'יי וקיי, אז אני אתחיל עם ג'יי, שזה בעצם לנקעים ברגל. ראיתי אותו, אני יצא לי לראות אותו, עובד עם זה רק לבעיות קרסול או כף רגל. אבל זה איזשהו סוסומוטופ שלם, שהוא בעצם, הוא לוקח את האפקסים של האוזן, ואז בעצם זה המפגש של הראש האיני והראש היאנגי נפגשים, ואז זה בעצם ראש, פה יש פיצול קצת של הידיים, שהולך עד לפה, ואז זה ממשיך לפיצול של הרגליים. והכף רגל בעצם ממוקם, אם זה A, זה הקו של A, זה הקו של B, אז כל השטח ביניהם, זה בעצם האזור הכף רגל. זה J. ו-K הוא פשוט הפוך. אם זה ה-A, זה ה-A, זה ה-B, זה בעצם האזור הזה, זה בעצם הכף רגל. למעלה, עולה למעלה. כן, עולה למעלה. מה? אם זה A, זה B, אז כאן נגיד יפרס המוח, אז כל השטח הזה בין A ל-B ומוח. זה בעצם הכף רגל, וזה מטפל באזור, זה כף רגל פלנטרי. בסדר? JK. הכנת צוואר. הכנת צוואר, אני בעצם, אני רוצה להתחיל עם הקידני. הקידני הוא נפגש. הראש האחורי של ה-SEM והקלביקולה זה קידני. אוקיי? בלאדר, אני דוחף מתחת לקלביקולה. אוקיי. קידני. בלאדר. ליבר. הוא בעצם על ה-SEM. זה טיפה מעל הפיצול. טיפה מעל הפיצול או מרכז ה-SEM. מרכז הגרון זה בעצם ליבר. קדימה ולמעלה בערך 45 מעלות זה הארט. חוזר, קדימה זה פריקר, הגבול הקדמי של ה-ACM, וקדימה ולמטה הגבול הקדמי של ה-ACM זה בעצם גולבלאדר. האחורי, זווית המנדיבולה עד שנתקע מאחורה באזור ה-small intestine, זה בעצם small intestine, ואז הגבול האחורי של ה-ACM וזווית המנדיבולה. סטאמיק וספין הוא בעצם אמצע צוואר, או אם אני ממשיך עם קו גוף של הליבר, הולך אחורה עד שאני מגיע לגבול הקדמי של הטרפז, זה בעצם הסטאמיק, עולה על הטרפז. ספלין, ממש, לא, זה ספלין גבול הקדמי של הטרפז, עולה על הטרפז זה סטאמיק. והמפגש בעצם של הצוואר והכתף, גבול קדמי של הטרפז.